חזרנו, והלילה איתנו מי שמוכר כמעבד הלאומי, אבל האמת שהוא הלחין לא מעט לעיתים גדולים, ובגיל 77 לא פחות הוא יוצא למסע הופעות איתנו דוד קריבושי. שלום דוד. שלום לך, ערב טוב. אני זוכר דוד קריבושי אמרו, אבל אתה אז תיקנת אותם את אז אמרו, תשמע, עייפתי מלתקן את כל אלה שקיבלתי המון שיבושים על השם שלי. מי שאמר קריבושי, קריבושי. אריק לוי זל היה קורא לי קורבזיה. קורבזיה. אבל קריבושי זה ההיגוי הנכון. אוקיי, דגנו כמה הצגות שלך מתוכניות יום שישי בעיקר של אותם ימים. הנה. תזמור את הטיילת של תל אביב בניצוחו של דוד קריבושי בעיבודו השמיע מחרוזת שירי להקות הנחל. ערב טוב ושבוע טוב לכם הצופים בבית ולכם האורחים באולפן. כמו תמיד נמצאת איתנו כאן תזמורת הטיילת של תל אביב בניצוחו של דוד קריבושי. תזמורת הטיילת של תל אביב מוכנה כבר ליד הכלים ובניצוחו ועל פי עיבודו של דוד קריבושי ממיטב להיטב של מייקל ג'קסון. בבקשה, תזמורת הטיילת. עשיתם למייקל ג'קסון. מה שלומך? מצוין, תודה. מה זה המסע הופעות הזה עם קובי אושרת? קובי אושרת ואני בני אותו גיל. אני מבוגר ממנו בשבועיים. שנינו עברנו אותו מסלול. אני סיימתי בית ספר מקצועי, עוד טכניקום גבעתיים. למדתי טכנאות קירור. זה לא יאומן, שהיית אמור להיות מה? טכנאי מקררים? טכנאי קירור, וטכנאי קירור, כבר התחלתי כמעט לעבוד באלקטרה, וקובי גם עבר בית ספר מקצועי בחיפה, ואנחנו שלנו הרי באותו מסלול, הוא מאבד ומנצח מלחין, אני מאבד ומנצח מלחין, ומעולם לא היינו ביחד על במה אחת. הכרנו, ברור, הוא עשה פרסום. לא, אבל איך מטכנאי מקררים עברת להיות המלחין והמאבד שאתה? במקרה... פתחת דלת של מקרר, מצאת שם... תקלידים שלך הראשונים? יותר מזה, אני כל חופש גדול הייתי עובד בחברות קירור כדי לקבל פרקטיקה. וכשסיימתי את הצבא, כשהלכתי לצבא הייתי אמור לעבור קורס מכונאות מטוסי סילון, כי אני סיימתי בצבא מקצועי. נו. ואז שלפו אותי לפני הקורס לתזמורות חיל אוויר, סיימתי תזמורות חיל אוויר והייתי אמור להתחיל לעבוד באלקטרה. ואז פשנל עשה תוכנית בידור עם אריק איינשטיין, וחיפש מנהל מוזיקלי. כלומר, ידעת גם לנגן חוץ מ... גם לנגן, עשיתי חתונות, קלייזמרים, כל מלייזמרים. ואז מישהו אמר לפשלל, אנחנו באים לעבוד עם אריק איינשטיין, רק עם דוד קריבושי יהיה המנהל המוזיקלי. ואז נולד אריק ואיינשטיין ואתה כתבת. שאל אותך מה אתה רוצה לנגן לשיר לנו, ואתה יחדת על איזושהי מחרוזת שמתוכה, ב-67 הלחנת את ביתי, את בוכה או צוחקת. זה שיר נהדר. תודה. ורק היום נפל לי הסימון שזה בעצם בוסנובה. זה ז'ובים בעצם השרה עליך את ההשראה כשכתב. אנחנו בארץ היינו מושפעים, היינו נתונים לכל מיני השפעות מוזיקליות, בין השאר בוסנובה, שיצאה בברזיל. ואני באמת אחד השירים הראשונים, אחרי ערב של 3 שנים שעשיתי עם אריק איינשטיין, היה ביתי את בוכה או צוחקת, שהיה בוסנובה טהורה. זה הנערה מפנימה בוכה או צוחקת. הנערה מפנימה, נכון. בוא נשמע את הביצוע שכאן שרת גם את כל החלומות שהוא שיר נפלא שאתה כתבת. שלי ושל אריק לוי. ואת ביתי את בוכה וצוחקת. שיהיה בהצלחה במסע ההופעות עם קובי אושרת. תודה רבה. תודה. דוד.
התפוצץ ושתק, עטפה הדממה את העמק. ילדה בגדות יצאה ממקלט, ואין בתים עוד במשק. אם היה לנו בית ירוק, עם אבא ובובה ושסק, הבית איננו ואבא רחוק, אמי יד בוכה או צוחקת. הביתי למעלה, ביתי אל ההר, ההר שהיה כמפלצת. עוד יש תותחים ילדתי על ההר, אך הם מאיימים על דמשק. זורם הירדן בין גדות יעבור, פריחה את העמק נושקת. ואיש לא יסב את מימיו לאחור, ביתי יד בוכה או צוחקת. ביתי יד בוכה או צוחקת. ביתי יד בוכה או צוחקת. ביתי יד בוכה או צוחקת.